שלום לכולם וברוכים השבים לעוד שעת קבלה במבנה נתונים. היום אנחנו נפתור את השאלות האלו ולפי הסדר הזה. למי שכבר צפה בשעות קבלה שלי מוקלטות, אתם יודעים שאני מתחיל את השעת קבלה בהתנצלות לכל אלו ששלחו לי מייל ולקח לי מלא זמן להגיב להם, או שלא יכלתי לעשות גם את השאלה שלהם. אני באמת מופגז במיילים, אז אני גם מתנצל מאוד אם פספסתי מישהו. השתדלתי להגיב לכולם. וזהו, אז נתחיל. רציתי להגיד עוד דבר אחד קטן. שאלתי בסמסטרים האחרונים לגבי השעות קבלה וענו לי תשובה שהלכתי לפיה. אני הרבה פעמים כשאני כותב את השאלות האלו אני בדילמה האם להשקיע באיכות של הפתרון של כל שאלה או האם לנסות להספיק יותר כמות. כששאלתי סטודנטים בסמסטרים שעברו הם אמרו שעדיף שאני אשקיע באיכות על פני כמות, אז זה בערך מה שאני עושה. אם אתם חושבים אחרת אתם מוזמנים לשלוח לי מייל ולבקש שאני אעשה אחרת למען הדורות הבאים. טוב, אז אנחנו נתחיל עם השאלה הזאת מאביב 2022, מועד א', שאלה 2, סעיף א', היא הולכת ככה. אז בבורסה בניו יורק נסחרות חברות שונות, במהלך יום עסקים ערך מניה של חברה יכול לעלות או לרדת, תציעו מבנה נתונים אשר תומך בפעולות הבאות. אז הנה את הפעולה מהתחלת, מבנה נתונים ריק ללא חברות, באו של אחד, add company, הפעולה תוסיף חברה בעלת שווי של מניה stock value, וזה צריך לקחת O של log n, כאשר n זה מספר חברות שנמצא במערכת, ו-get value ID, הפעולה תחזיר את ערך המניה עבור חברת ההייטק בעלת מזהה ID, למה דווקא הייטק פתאום אני לא יודע, אז זה צריך לעלות O של log n. אחלה. אז אנחנו כבר כשאנחנו מסתכלים על הדרישות סיבוכיות של הפעולות שלנו, אנחנו רואים שהן דורשות שזה יעלה או שלא הוגן, וחלקכם אולי כבר עכשיו חושדים שפשוט יתאים לנו פה שימוש ב-HAVL, שאליו נכניס את החברות, כשה-ID זה המפתח, וה-Stock Value זה הדאטה, האינפורמציה לגבי כל אחת מהחברות, וזה באמת הפתרון לסעיף א', אז עכשיו אמרתי את זה במשפט, הנה בהרבה יותר מלל, אז אנחנו מבינים מכאן שאנחנו צריכים לאחסן איברים שהן חברות, בעלות ערך מספרי מסוים, השווי שלהן, ואנחנו צריכים להיות מסוגלים להכניס ולשלוף את החברות האלו ב-O של log n. HAVL יכול לפתור לנו את השאלה הזאת, כאשר ה-ID זה המפתחות, וה-Stock Value זה הערך של כל צומת, ופונקציית add company בסך הכל נקרא ל-insert של HAVL, ונכניס את האיבר שזה החברה עם שדה שווי המניה שלה, ובפונקציית get value ID אנחנו נחפש בעצם את החברה עם ה-ID המתאים, עם find, ונחזיר את ערך שווי המניה של ה-stock value. אז זה היה סעיף א', לא עשיתי לזה איזה ויזואליזציה יותר מדי, כי אני חושב שזה די ברור, ואנחנו נראה איזושהי ויזואליזציה קטנה לגמרי מה שהלך פה כשנראה את סעיף ב'. טוב, שאלות עד כאן? אחלה. טוב, אז עכשיו אנחנו מגיעים לסעיף ב', שאומר לנו את הדבר הבא. כעת נרצה להוסיף למבנה הנתונים את שתי הפונקציות הבאות, ללא שינוי סיבוכיות לפונקציות מהסעיף הקודם. דבר ראשון, bump stock value A, הפעולה תוסיף לערכי המניות של כל החברות במבנה הנתונים את הערך A שהוא לא 0, ואומרים לנו לשים לב שהתוספת הזאת לא תקפה למניות שנכנסות לאחר ביצוע הפעולה. זאת אומרת, עשינו bump stock value A, אז כל המניות שעכשיו יש לנו במבנה גדולות באיזשהו שווי, אם מיד אחרי זה אני אוסיף עוד מניה, אז היא לא מושפעת מזה, היא תהיה עם השווי מניה שהכנסנו אותה. וכל זה צריך לעלות O של 1. והפעולה השנייה, add average, הפעולה תוסיף לכל המניות את הערך הממוצע של המניות במאגר. וזה גם צריך לעלות O של 1. אז אנחנו כבר רואים מהדרישה הזאת שאנחנו מוגבלים בסיבוכיות הזמן של שתי הפעולות האלו, כלומר כשאנחנו נקרא להן, אנחנו לא נוכל לעשות עכשיו שינויים נגיד בכל האיברים במבנה שלנו. נניח אם נשאר עם HAVL, אנחנו לא נוכל לעשות in order על כל הצמתים ולשנות משהו. אנחנו יכולים לעשות שינויים במשתנים או סדר גודל קבוע של משתנים בסך הכל. וב-add company וב-get value אנחנו כנראה נצטרך להוסיף, הפונקציות מהסעיף הקודם, מסעיף א', נצטרך להוסיף כל מיני שינויים בשביל לשמור על תפקוד תקין ובשביל שכל זה יעבוד לנו.
עכשיו, אנחנו מבינים שאנחנו נצטרך להוסיף ערך מסוים A או ממוצע של כל המניות לכל האיברים במבנה כרגע, ואנחנו גם מבינים שאנחנו רוצים שזה לא יתווסף לכל המניות שיתווספו בהמשך, רק למה שהיה במבנה בזמן שקראנו ל-bump stock value או ל-add average. אז אנחנו יכולים לעשות את זה אם נחזיק איזשהו משתנה בצד, נקרא לו נגיד to add, שיכיל איזשהו ערך שאותו אנחנו נוסיף לכל חברה שאנחנו נעשה לה get value. אנחנו בעצם נמצא את ערך המניה שלה בצומת, וכשנחזיר אותו, שנייה לפני שנחזיר אותו למשתמש, נעשה פלוס ל-to add הזה. אבל עכשיו יש לנו בעיה, שאם אנחנו מוסיפים את ה-get value הזה לכל המניות שאנחנו מוצאים, עוד שנייה אני הולך להכניס מניה חדשה, אבל גם לה אני הולך להוסיף to add לפני שאני אחזיר אותה, נכון? אז איך אני אתגבר עם זה? לפני שאני אכניס את ערך המניה לצומת, אני אעשה מינוס to add על אותו ערך של מניה, לפני שאני מכניס אותו לצומת. אנחנו נראה עוד שנייה ויזואליזציה לאיך זה בדיוק עובד למי שלא הצליח כל כך לעקוב. עכשיו, אנחנו גם צריכים בשביל add average לחשב את הערך הממוצע של המניות במבנה, כי זה מה שאנחנו נצטרך להכניס לכל הצמתים שלנו כביכול, להוסיף לכל החברות שנמצאות לנו במבנה, בהתאם לערך הממוצע של המניות שיש לנו במבנה. כלומר, אנחנו במילים פשוטות נרצה בכל נקודת זמן להיות מסוגלים לחשב ב-O של אחד, מהו ממוצע שווי החברות במבנה שלנו. אז בשביל זה אנחנו נחזיק עוד שני משתנים, אחד זה num companies, כמות החברות שיש לנו במבנה, ועוד איזשהו משתנה שנקרא total value, כמות הערך הטוטלי, סך הכל שיש לנו במבנה. אז בואו נראה איך זה עובד. אז אנחנו מתחילים עץ ריק, עץ AVL ריק, ועכשיו ביקשו מאיתנו להכניס חברה בעלת ID 4 עם stock value 40, ואנחנו מכניסים אותה לעץ ה-AVL. ועכשיו לערך שלה, שנייה לפני שהכנסנו אותה לכאן, אנחנו רוצים לחשב מה הערך שאנחנו רוצים להכניס, אז אמרנו זה הולך להיות stock value פחות to add, אבל to add מותחל להיות 0, אז זה אומר 40 פחות 0 זה 40, ואנחנו מכניסים את זה לעץ AVL, בסדר, הכנסנו את הצומת שלנו עם הערך 40, סבבה. עכשיו אנחנו מעדכנים את המשתנים הנוספים, נכון? אז num companies נוספה לנו עוד חברה, אז אנחנו עושים לו פלוס פלוס, והtotal value של כל החברות שנמצאות לנו במבנה גדל כשווי החברה של החברה שהכנסנו, סבבה, טוב. עכשיו אנחנו מתבקשים להכניס עוד חברה, את company עם ID 2, stock value 20. אז כמו מקודם אנחנו מחשבים את הערך שלה, שזה 20 פחות 0, כי התועד עדיין 0, 20, מכניסים אותה לעץ AVL, ומעדכנים את הסודות פה, את ה-num companies אנחנו נעשה לו פלוס פלוס, ואת ה-total value שהיה 40 אנחנו נוסיף לו עוד 20. אז קיבלנו 60. סבבה, אחלה. עכשיו נניח וביקשו מאיתנו לעשות get value לחברה בעלת ID 2, אז פשוט נחפש אותה בעץ ונחזיר את הval שלה, אבל שנייה לפני שנחזיר אותו למשתמש אנחנו נוסיף לו את ה-to-add שכרגע הוא היה 0, אז אנחנו נחזיר למשתמש 20. סבבה. אז עד כאן ראינו מה היה קורה אם היינו מסתכלים רק על המימוש של סעיף א', בגדול עם התוספות של המשתנים האלו. ועכשיו אנחנו הולכים להוסיף עוד מלא חברות בשביל שיהיה לנו עץ יותר מעניין, אז אנחנו מוסיפים חברה עם ID 6, stock value 60, מחשבים כמו מקודם, משנים את השדות פה כמו מקודם, וככה הלאה, מוסיפים חברה עם ID 1 ו-stock value 10, משנים את השדות, וככה הלאה, נוסיף עוד חברה, ID 3 ו-stock value 30, ומשנים את כל המשתנים. אז בסך הכל יש לנו כרגע, בואו נעשה וידוא מציאות קטן, 5 חברות, והטוטל value זה, אם תסכמו את כל ה-values פה, אתם בדיוק תקבלו את הטוטל value. אחלה. ועכשיו אנחנו מתבקשים לעשות bump stock value עם A שווה ל-8, כלומר מבקשים להעלות לכל אחת מהחברות שבעץ כרגע את הערך ב-8. אז מה אנחנו עושים? ה-to-add היה לפני רגע 0, ועכשיו אנחנו שינינו אותו להיות 8 פלוס 8. אוקיי, אז עכשיו אנחנו צריכים איכשהו, ה-to-add הזה כבר יבוא לידי ביטוי כשאנחנו נעשה get value על כל אחת מהחברות שנמצאות כאן. אבל יש לנו עוד בעיה, שאם עוד שנייה יבקשו מאיתנו לעשות add average, אנחנו צריכים שה-total value שלנו יעשה רפלקציה או ייצג את הכמות ערך שבאמת יש לנו בעץ. ולכן אנחנו רוצים לשנות את ה-total value, להוסיף לו את הערך A כפול כמות החברות שיש לנו במבנה, כי זה כמות ה-value שהוספנו בסך הכל לכל החברות שהיו לנו. לפני זה היה 160, עכשיו הוספנו 5 חברות כפול 8, זה ה-A שלנו, זה 40. אז הוספנו עוד 40 בערך לכל החברות במבנה שלנו.
סבבה, ועכשיו אנחנו מתבקשים לעשות add average. אז מה אנחנו עושים? דבר ראשון אנחנו מחשבים מה ה-average שלנו, שזה פשוט ה-total value חלקי כמות החברות, שזה 200 חלקי 5, 40. אז לתועד שהיה מקודם 8, אנחנו הוספנו עוד 40. אז עכשיו זה 48 התועד שלנו. ועכשיו, כמו מקודם, אנחנו גם צריכים לעדכן את ה-total value, כי הוא כבר לא 200, כי לכל אחת מהחברות כאן הוספנו 40 ל-value. אז ה-total value שלנו עכשיו הולך להיות שווה לכמות החברות שלנו כפול average, כי לכל אחת מהן הוספנו 40. אז הערך זה 5 כפול 40, 200, אנחנו מוסיפים 200 לטוטל value שכבר היה 200, ובסך הכל הטוטל value יתעדכן להיות 400. עכשיו אנחנו עושים add company לקומפני חדש עם ID 7 ו-stock value 70, ועכשיו זה קצת פחות טריוויאלי ממקודם, כי עכשיו ה-stock value שהיה 70 אנחנו מחסרים ממנו את ה-to add, כי יום יבוא ואנחנו נעשה get value אולי לצומת הזה, ואנחנו נרצה שה-value שכתוב פה ועוד ה-to add שיש לנו ייצג את הערך האמיתי של המניה. אז 70 פחות 48 זה 22, ולכן זה מה שאנחנו שמים ב-value של הצומת הזה של ID 7. אנחנו מכניסים אותו ל-HCVL. וכמו מקודם מעדכנים את השדות הנוספים של ה-NAM Companies ו-Total Values. ועכשיו מבקשים מאיתנו לעשות get value ל-ID 7, אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מחפשים אותו ב-HCVL, מוצאים אותו, מחזירים את ה-value שלו, ול-value שלו, ל-22 הזה, אנחנו מוסיפים 48, וקיבלנו 70. כלומר, אנחנו אכן מחזירים את הערך המתאים לחברה הזאת. עכשיו, מה היה קורה אם היינו עושים get value לצומת אחר שהיה לפני זה, לפני שעשינו את ה-bump stock value ואת ה-add average? אז נניח והיינו עושים get value ל-ID 4, שזה בסך הכל הצומת של השורש כאן. אז אנחנו עושים לו find ומחזירים את ה-val שלו, ועכשיו לזה אנחנו מוסיפים to add 48. עכשיו, אם אתם זוכרים, ב-bump stock value הוספנו 8. וב-add average הוספנו 40 לכל אחת מהחברות, כלומר גם לחברה הזאת הוספנו 48 בערך, וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים להוסיף לה ב-to add, ולכן בסך הכל אנחנו נחזיר למשתמש שהערך של החברה הזאת הוא 88, וזה הכל. אז סיימנו את כל השאלה הזאת. יש שאלות עד כאן לפני שאני ממשיך הלאה? כן, אפשר שאלה עידו? כן. מה קורה, אני פשוט מנסה לחשוב על מקרה קצה שלא יודע, עשית באמפ סטוק, נכנסת חברה, עשית add average, וכאילו אין מצב שבטעות יוצא כזה, אתה יודע, חוסר חפיפה עם ה-A ועם כל מניה, ואז כאילו אתה מוסיף לה בדיוק משהו שלא אמור להוסיף לה? לא נראה, כאילו אלא אם תביא לי דוגמה כזאת, אז לא נראה לי. לא, אין לי דוגמה בראש, פשוט אני מנסה לחשוב אם זה מטפל בכל מקרה קצה, כאילו מה שעשינו פה. כן. סבבה? עוד שאלות על זה? אחלה. זה בסדר גמור לחשוב על מקרה קצה, זה פשוט, אני לא יכול להגיב על מקרה קצה שהוא לא קיים מולי. טוב, אז סיימנו עם השאלה הזאת, עכשיו בואו נמשיך לשאלה הבאה. אז השאלה הבאה היא מאביב 2022, ממועד ב', שאלה 2, והיא הולכת ככה, אז יש בה הרבה מאוד מלל. חברת DS Cloud מספקת שירותי חישוב ללקוחותיה, החברה רוצה להריץ את חישובי הלקוחות המכונים Jobs על השרתים שלה. נסמן את מספר השרתים שיש לחברה בכל רגע נתון ב-M. שרתי החברה זהים מבחינה חישובית, כלומר אין לשרת שיש לו יותר כוח, והמטרה היא לחלק את עומס הג'ובס מהלקוחות בצורה כמה שיותר אחידה, על מנת שלא יהיו מצד אחד שרתים עמוסים עם תור של הרבה ג'ובס שמחכים לרוץ עליהם, מצד שני שרתים פנויים שהיו יכולים להריץ את הג'ובס הממתינים. זאת אגב, זאת בעיה אמיתית מהעולם האמיתי, זה לא משהו מונפץ. טוב, ודרוש מאיתנו מבנה נתונים שמממש את הפעולות הבאות. אז init servers מאתחלת את מבנה הנתונים עם M שרתים שמספרי הזהות שלהם, server ID, נתונים במערך הזה, servers שקיבלנו. זה צריך לקחת O של M. add job מקבלת job ID, ומה היא עושה? היא מוסיפה job בעל המזהה, שזה job ID למערכת, לשרת מתאים כלשהו. אז מה זה שרת מתאים? שרת נחשב מתאים להכנסה עם כמות הג'ובס שבתור שלו קטנה או שווה לכמות הג'ובס בכל תור של שרת אחר במערכת. הפונקציה מחזירה את זהות השרת שעליו ירוץ הג'וב. ניתן להניח שאין עבודה קיימת עם מזהה זה, כאילו לא צריך לעשות בדיקת תקינות קלט. וכמה זמן כל זה רץ? לוג O של לוג M.
server finished job עם server ID, השרת בעל המזהה הזה, server ID, סיים את הג'וב הישן ביותר, הראשון שהוכנס אליו שעדיין לא הסתיים. ואנחנו צריכים להחזיר את המזהה הג'וב הזה. וכמו מקודם מניחים שלא צריך לעשות בדיקות תקינות קלט, אפשר להניח שקיים שרת כזה ושיש ג'וב בתור שלו שהוא צריך לסיים. כל זה עולה לנו O של log n. אין סרבר עם סרבר ID, הפעולה הזאת מוסיפה שרת נוסף למערכת שלנו עם מזהה סרבר ID. וכמו מקודם, גם כאן לא צריך לעשות בדיקת תקינות קלט, ניתן להניח שהשרת לא קיים במערכת. סיבוכיות זמן שזה זה O של 1. אוקיי, loading servers מקבלת server ID, ומה היא עושה? יש להחזיר את הכמות הכוללת של הג'ובס שנמצאים בתור בכל השרתים עם מזהה ששווה או קטן מהסרבר ID זה שקיבלנו. וגם כאן לא צריך לעשות בדיקת תקינות קלט, ניתן להניח שמזהה זה בשימוש. הסיבוכיות זמן של זה היא O של log n. ויש לנו פה גם איזושהי הערה שאומרת שניתן להניח שאם לשרת יש תור לא ריק, אז הוא מבצע את הג'וב הראשון בתור שלו, הראשון שנכנס שעדיין לא טיפלנו בו. גם כתוב פה שאין ביצוע של ג'ובים במקביל על אותו שרת, כלומר בכל זמן ובכל שרת רק הג'וב הראשון של השרת מתבצע. סבבה. סיבוכיות מקום עבור כל השאלה, O של M ועוד N, כאשר M היא כמות השרתים במבנה, ו-N היא מספר הג'ובים המבוצעים או מחכים לביצוע במבנה כעת. נשים לב גם שכל הסיבוכיות זמן שלנו לא תלויה אף פעם ב-N, בכמות הג'ובס, אלא רק בכמות השרתים. טוב, אז שנייה לפני שאנחנו חושבים על התרגיל עצמו, בואו נסתכל גם על הדוגמה שהביאו עם השאלה הזאת, זה יופיע במבחן. אז בדוגמה הזאת אנחנו עושים אינית עם מערך ריק של שרתים, כלומר בהתחלה אין לנו שרתים בכלל. ועכשיו בשורה הבאה מבקשים מאיתנו להוסיף שרת עם ID 1, סבבה. עכשיו מבקשים מאיתנו להוסיף ג'וב בעל ID 20. אנחנו צריכים להוסיף אותו לשרת הכי פנוי שיש לנו במערכת, ויש לנו רק שרת אחד, נוסיף אותו לסרבר 1. עכשיו אנחנו צריכים לעשות עוד ג'וב של ג'וב 21, וכנ"ל, השרת הכי פנוי שיש לנו במערכת הוא סרבר 1, אין עוד שרתים. עכשיו אנחנו מוסיפים עוד שרת 2, סרבר 2. עכשיו את ה-g'וב לג'וב 22 אנחנו שוב צריכים למצוא את השרת הכי פנוי במערכת, פה היו שני ג'ובים, פה היה 0, ולכן הוספנו לכאן את ג'וב 22. עכשיו אנחנו מוסיפים עוד שרת 3, ועושים עוד את ג'וב 23 שחייב להתווסף לכאן כי זה השרת הכי פנוי, כי בזה ובזה היו ג'ובים וזה היה פנוי לחלוטין. עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות loading servers עם 2, server ID 2, כלומר אנחנו צריכים להחזיר את סך כל העבודות שיש בכל השרתים שה-ID שלהם קטן שווה ל-ID 2. במקרה הזה יש לנו 3 ג'ובים, סבבה, זה מה שנחזיר. עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות loading servers עד server ID 3, כלומר כל השרתים שלנו בכולם יש בסך הכל 4 ג'ובים. עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות server finish job בסרבר 1, אז אנחנו צריכים להעיף או לסיים את הג'וב הכי מוקדם שהכנסנו אליו, וזה היה ג'וב 20. אז אנחנו מסיימים את העבודה הזאת ומעיפים אותו, ואנחנו נשארים בסוף על סרבר 1 רק עם ג'וב 21. ולבסוף, אם עכשיו יבקשו מאיתנו לעשות loading servers 3, כלומר כמה כמות ג'ובס יש לנו בכל השרתים עכשיו, אנחנו נחזיר 3 כי זה כמות הג'ובים שיש לנו בסך הכל. טוב. אז עכשיו בואו נחשוב קצת על השאלה, בואו נסתכל מה אמרו לנו כאן ומה אנחנו יכולים להסיק, איך אנחנו אולי יכולים לפתור אותה. אז דבר ראשון אנחנו רואים שלכל שרת כשאנחנו מבקשים לעשות server finish job אנחנו צריכים למצוא את השרת ולסיים את הג'וב הישן ביותר אצלו, הראשון שהוכנס אליו שלא הסתיים. אז אנחנו יכולים פשוט מאוד לשים בכל שרת איזושהי רשימה מקושרת ותמיד להכניס מצד אחד את הג'ובים החדשים ומהצד השני להוציא את הג'וב הכי ישן שיש לנו באותה רשימה מקושרת. טוב. אז זה מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל לטפל בג'וב הכי ישן. עכשיו אמרו לנו server finish job אנחנו מקבלים איזשהו server ID ואנחנו צריכים למצוא את השרת ואנחנו צריכים למצוא אותו ב-O של log n. טוב, אז אפשר אולי להחזיק איזשהו עץ AVL שיחזיק לי את כל השרתים ממוינים לפי server ID. אז כבר אנחנו מבינים איזשהם שני מבנים שאנחנו אולי נשתמש בהם, עץ AVL, ובכל אובייקט שרת תהיה לנו איזושהי רשימה מקושרת שהיא התור של הג'ובס.
עכשיו, ב-add job אומרים לנו שכשאנחנו מוסיפים איזשהו job ID, אנחנו מחפשים שרת כלשהו עם כמות jobs מינימלית. כלומר, או מינימלית, או הקטנה שווה מכל כמות jobs שיש בשרת אחר. אז אולי אנחנו נרצה להשתמש בערימת מינימום בשביל לעשות את זה, הלוג m הזה גם קורץ לנו מהבחינה הזאת. אבל יש לנו בעיה, והיא שב-add server, כשאנחנו מכניסים סרבר חדש, נותנים לנו רק או של אחד. באו של אחד אנחנו לא נוכל להכניס סרבר חדש לערימת מינימום. להכניס איבר חדש לערימה עולה או של לוג m. ולכן אנחנו נעשה את הטריק הבא. אנחנו נכניס לערימה רק שרתים שכבר הוכנסו להם עבודות ב-add job. את כל השרתים הריקים אנחנו נחזיק בתוך רשימה מקושרת שהיא תכיל לנו רק שרתים ריקים. וכל פעם כשנעשה add job, אם הרשימה הזאת לא ריקה, אנחנו ניקח ממנה את השרת וננצל את ה-O של log m שיש לנו ל-add job בשביל להכניס את השרת הזה לערימה. אחרת, אם הערימה ריקה, אנחנו ניקח את האיבר המינימום בערימה, שאותה אנחנו יכולים למצוא ב-O של 1. אוקיי. סליחה, אני מדבר על add server, לא על add job, אז אנחנו לא צריכים למצוא את האיבר בערימה. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על loading servers. אז ב-loading servers אנחנו מקבלים server ID ואנחנו צריכים למצוא את כל השרתים עם ID קטן לו ואת כמות הג'ובס שיש בהם. זה מאוד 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 מזכיר לנו את פעולת הרנק שלמדנו עליה בעצי דרגות, אפילו ממש הפעולה הבסיסית, רק שבמקום לשמור את כמות הצמתים בתת העץ שלנו, אנחנו רוצים לשמור את כמות הג'ובס בתת העץ שלנו, כמות הג'ובס בצמתים שיש לנו בתת העץ. אנחנו נשמור איזשהו שדה נוסף כזה כחול שייצג את כמות הג'ובס בשרתים, וב-add job וב-server finish job אנחנו נעדכן ונתקן את השדות הנוספים האלו לאורך מסלול החיפוש של הצומת שמכיל את השרת שלו הוספנו, הסרנו את הג'וב. טוב, אז בואו נראה ויזואליזציה לכל מה שאמרנו עכשיו בעל פה. אז עכשיו אנחנו התבקשנו להתחיל את רשימת השרתים שלנו עם servers 8, 55 ו-6. אז אנחנו נתחיל רשימה מקושרת של כל השרתים שאין בהם jobs ב-O שלהם, פשוט נכניס אותם פה, תהיה לנו רשימה מקושרת. כל השרתים האלו פנויים לחלוטין. עכשיו מבקשים מאיתנו להוסיף עוד איזשהו סרבר עם ID 13. אז הוא ריק ולכן אנחנו יכולים להכניס אותו לתחילת או סוף הרשימה המקושרת ב-O של 1. סבבה. עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות add job עם job ID 7. עכשיו בשלב הזה של הריצה כל השרתים פנויים באותה מידה. אז אנחנו יכולים באותה מידה לבחור כל אחד מהשרתים האלו. אנחנו יכולים לבחור את 55, 8, 6, 13, מה שבא לנו. באופן ספציפי אנחנו יכולים לבחור לקחת את שרת 13 לדוגמה. נגיד מהסוף. עכשיו, בחרנו אותו ועכשיו הוא הולך להיות לא ריק. כלומר, אנחנו נצטרך להכניס אותו לעץ המאוזן שלנו ולערימת מינימום שדיברנו עליה. אז קודם כל נכניס אותו לעץ המאוזן שלנו. אז הנה הצומת, הנה הרשימה המקושרת שלו של הג'ובס, עם ג'וב 7 זה שהכנסנו לו, והשדה הנוסף, אני מסמן אותו בתור אי כחול כזה, שמסמן את כמות הג'ובס בתת העץ שלו, כרגע זה 1. ואני מוסיף אותו לערימת המינימום ומוציא אותו מהרשימה המקושרת. אז עכשיו יש לי אותו גם בעץ AVL שלי וגם בערימת מינימום, כרגע הוא גם השורש שלו. אוקיי, עכשיו אני הולך להחזיק גם מצביעים דו-כיווניים שקשרו בין הצומת של השרת בעץ AVL לבין הצומת של השרת בערימה. למה? כי אחר כך אנחנו הולכים לרצות לעשות server finish jobs, ואז הכמות ג'ובים בשרת הזה תקטן. ואז אני ארצה לעשות deck key על הצומת פה בערימה. אבל מה הבעיה? אנחנו נרצה למצוא איזשהו צומת בערימה, הוא לא בהכרח יהיה השורש, הוא יהיה איפשהו. ואנחנו לא למדנו איך עושים חיפוש בערימה. אז באמצעות המצביע הזה אנחנו נוכל להשתגר לשם ולעשות deck key, כמו שלמדנו. בשביל לא להעמיס על השקפים אני לא אציין יותר את המצביעים הדו-כיוונים האלה, אבל שתדעו שהם קיימים שם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ממשיכים לעשות את jobs, אנחנו מכניסים job 11,
וכאמור יש לנו שרתים שהם ריקים לחלוטין, פנויים לחלוטין ברשימה, הרשימה הזאת לא ריקה, ולכן אנחנו נתחיל מלקחת את השרת מסוף הרשימה, נכניס ל-Ets AVL, נשתכן את השדות הנוספים שלנו של E, אז מקודם ה-E פה היה, כמות הג'ובס בתת העץ היה 1, עכשיו נוסף פה עוד צומת, אז עבורו ה-E שלו זה 1, כמות הג'ובס שלו הוא 1, ונעלה עד לשורש במסלול ההכנסה של הצומת, ונתקן את ה-E תמיד להיות כמות הג'ובס של הבן השמאלי, ועוד הבן הימני, ועוד כמות הג'ובס בליסט שלנו. והכנסנו לערימת המינימום את הצומת החדש עם מצביע דו-כיווני. ועכשיו אנחנו ממשיכים להוסיף עוד ג'ובים, אז הוספנו ג'וב 8, נוסיף אותו לשרת 55, נוסיף אותו לכאן לעץ ה-AVL, נתקן את השדה הנוסף E, להיות עכשיו 3, כמות הג'ובים בתת העץ שלו, ונוסיף לערימת המינימום. נוסיף עוד איזשהו ג'וב, נוסיף עוד איזשהו ג'וב, ואנחנו נוסיף אותו לשרת 8, נכניס אותו לעץ AVL, עכשיו נצטרך לעשות תיקון בכל מסלול ההכנסה הזה, גם עבור ה-E הזה עכשיו כמות הג'ובים היא 2, וגם עבור ה-E הזה עכשיו הכמות היא 4, הכנסנו לערימת המינימום והוספנו מצביע דו-כיווני. אחלה. ועכשיו שוב מבקשים מאיתנו לעשות את ג'וב, ועכשיו זה קצת פחות טריוויאלי כי רשימת השרתים שלנו ריקה. כלומר אנחנו צריכים למצוא את השרת הכי פנוי בשלב הזה. אוקיי, אז שרת מתאים כזה עכשיו הוא שרת שכמות הג'ובס שלו קטנה או שווה לזו שבכל שרת אחר, שזה בדיוק ההגדרה שמתאימה לשרת הזה שנמצא בראש ערימת המינימום, ששוב אני אדגיש, ערימת המינימום הזו בנויה ככה שהיא, כלל הערימה שלה מופעל ביחס לכמות הג'ובס של אותו צומת, זה לא המפתח, לא לפי ה-ID של השרת אלא לפי כמות הג'ובס. סבבה. אז עכשיו אנחנו קודם כל נמחק את השרת הזה משורש הערימה באמצעות פונקציית del min, ועוד שנייה אנחנו נכניס אותו לערימה שוב עם כמות ג'ובס מעודכנת. אז אנחנו מוציאים את שרת 13 מהערימה, ואחרי כל התהליכים שקרו בערימה בדל min ככה היא נראית, ועכשיו אנחנו הולכים להכניס שוב לערימה עם כמות ג'ובס שהיא 2, ועכשיו הוא בהכרח הולך להיות עלה כי כמות הג'ובס שלו יותר גדולה מכל שרת אחר. וכמובן אנחנו נחפש את השרת בעץ ה-AVL שלנו ונכניס לתור שלו את הג'וב החדש. אנחנו מחפשים את צומת 13 או בשורש, ואנחנו זורקים לו לסוף הרשימה את ג'וב 5, שזה האחרון שהוספנו. ועכשיו שוב אנחנו נעדכן במסלול החיפוש את המידע הנוסף שלנו, את ה-E, אז זה היה 4 ועכשיו זה הופך להיות 5. אז שוב החישוב הוא כמות הג'ובס של תת העץ השמאלי ועוד תת העץ הימני ועוד כמות הג'ובס שיש כאן, אז זה 2 ועוד 1 ועוד 2, 5. סבבה. עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות server finish job על server ID 13. אז קודם כל נמצא אותו בעץ השרתים ונוציא לו את הג'וב הישן ביותר שיש לו. ובדוגמה הזאת הג'וב הישן שיש לו היה הג'וב הראשון ברשימה המקושרת. היינו יכולים כמובן לממש את זה שונה, זה לא משנה. אז כל הפעולות האלו לקחו לנו של log-m, בסך הכל בגלל החיפוש בעץ AVL, וההוצאה הזאת לקחה לנו אור של 1, גם יכלנו להחזיר את ה-ID למשתמש כמו שדרשו מאיתנו. ולאחר מכן אנחנו נשתמש במצביע הדו-כיווני להגיע מכאן לכאן בערימת מינימום, בשביל להגיע לצומת השרת בערימה כאן ולעשות לו deck key. אז עכשיו ה-deck key שלו, ה-key שלו כביכול היה 2, אנחנו מורידים אותו להיות 1. ועכשיו אנחנו נעדכן במסלול החיפוש של השרת את המידע הנוסף. אז סך הכל עלות כל הפעולות, זה עדכנו את זה להיות 4 כי רק הרשימה קטנה לנו. אז כל הפעולות האלו בסך הכל עלו לנו או של log-m. טוב, עכשיו מבקשים מאיתנו לעשות server finish job בפעם לסרבר ID 55, הסרבר הזה, אז אנחנו נחפש אותו בעץ AVL, נמחק לו את הג'וב, נעשה לו deck key, והוא חייב להגיע לשורש הערימה בגלל שכמות הג'ובס בו היא 0. וכמובן לא נשכח לעדכן פה בעץ AVL את השדה הנוסף E. עכשיו, היינו יכולים לעשות שני דברים בשלב הזה. היינו יכולים להחליט בגלל שיש לו 0 ג'ובס, להוציא אותו מהערימה,
ולהחזיר אותו פה לתוך לתוך הרשימה המקושרת של ה-empty servers, אבל באותה מידה אנחנו יכולים גם פשוט להשאיר אותו בערימה ולהשאיר אותו בעץ ככה, וזה עדיין יהיה תקין, הכל יהיה בסדר. כי עדיין אנחנו ניקח אותו אם אנחנו נחפש את השרת הכי פנוי. אז גם אם עכשיו יעשו לנו add server ויכניסו פה משהו לרשימה, אנחנו יכולים לקחת באותה מידה גם את זה וגם את זה, ואנחנו פשוט נתחיל מלקחת קודם עם הרשימה. שני הפתרונות תקינים, במקרה הזה החלטתי להשאיר את זה בערימה ובעץ. עכשיו, בשביל העניין, נניח רגע שלא עשינו את ההוצאות עבודות האלו, בשביל להישאר עם איזשהו מבנה שהוא יותר מעניין, ועכשיו מבקשים מאיתנו לעשות loading servers עד server ID 13, ששוב, הפעולה הזאת אומרת שיש להחזיר את כמות הכוללת של הג'ובס שנמצאים בתור, בכל השרתים עם מזהה שווה או קטן מסרבר ID, שבמקרה הזה זה 13. אז מה אנחנו עושים? אז אנחנו ממש בדומה לעץ דרגות, אנחנו נעשה את האלגוריתם הבא, אני כזה אוסיף לו שורות תוך כדי שאנחנו נראה מה אנחנו צריכים שיהיה באלגוריתם. אנחנו נחפש את הסרבר ID שנתנו לנו בעץ השרתים שלנו, ונספור תמיד כמה ג'ובס קיימים בשרתים, שזה הצמתים שקטנים ממנו בעץ, באמצעות השדות הנוספים, אי הכחול הזה. אנחנו נתחיל איזשהו משתנה R להיות 0, ועכשיו, במקרה הזה ישר הגענו לצומת כי הוא בשורש, אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה להכניס לתוך R את הערך של R הישן, 0, ועוד השדה של הבן השמאלי של הצומת שאליו הגענו, כי זה הג'ובס בכל השרתים שהמפתח שלהם קטן מ-13, זה בסך הכל ה-E של זה של הבן השמאלי הוא 2, ועוד כמות הג'ובס של הצומת שאליו הגענו שזה 2, בסך הכל 4, ואת זה נחזיר למשתמש. עכשיו נניח וביקשו מאיתנו לעשות loading servers על סרבר 55, זה דווקא. אז מה אנחנו נעשה? זה הכללים שכבר ראינו עד עכשיו, אבל בשביל למצוא אותו במסלול לחיפוש אנחנו קודם כל פונים ימין. אז בפנייה ימינה הזאת, כל פעם שאנחנו נרד ימינה, אנחנו מבינים שהצומת שממנו פנינו ימינה, וכל השרתים משמאלו הם שרתים שקטנים מאיתנו ב-ID, ממש כמו בפעולת רנק. אז כמו בפעולת רנק ניקח את השדה של הבן השמאלי של הצומת שממנו פנינו, צומת הזה, זאת אומרת 2, ועוד כמות הג'ובס של הצומת ממנו פנינו, וזה יהיה הערך של R. ועכשיו אנחנו נמשיך את החיפוש, והגענו לצומת שאנחנו חיפשנו. אז נוסיף לו את ערך E של הבן השמאלי שלו, אין לו בן שמאלי, הוא נל, אז זה 0, ועוד כמות הג'ובס בצומת שחיפשנו, שזה 1. בסך הכל 4 ועוד 1, 5, וזה מה שאנחנו נחזיר למשתמש. בסך כל הסיבוכיות של זה עלתה לנו O של log n. שאלות על זה עד כאן? כן, לי יש צריך שאלה. להתייחס במיוחד לזה שיכול להיות לך כפל בצמתים, כאילו שנייה, שהאיי-די הוא שנייה, לא שנייה, ייחודי. שנייה, כולכם דיברתם ביחד, אז אתה רוצה שנייה להתחיל רגע מההתחלה? כן, שאלתי אם בעצם צריך להתייחס במיוחד לזה שה-ID הוא לא ייחודי, כלומר יכול להיות שני צמתים עם אותו ה-ID. אותו סרבר ID כאילו? כן. לא, גם מאוד הדגישו שאין עוד סרבר ID, זה היה כתוב בשאלה עצמה. כן, עוד שאלות? כן, אם במקום להשתמש ב-E, הייתי פשוט עושה דרגה בעץ של האיבר עם הכמות ג'ובס המינימלית, זה גם היה עובד? לא, כי אז לא היית מתחשב בכמות הג'ובס שיש לך בכל צומת בתת העץ משמאל. אתה לא יכול רק לספור את כמות הצמתים. תדמיין שיש לי פה, נגיד, פה זה 100 ג'ובים, אז זה יחסית נראה חמוד, אבל נניח והיו לי פה 3 ג'ובים, ופה היו לי 5 ג'ובים, ומשהו כזה, אז עכשיו לפי מה שאתה אומר הייתי לוקח את כמות הג'ובים המינימלית, אם הבנתי נכון, או משהו כזה, כאילו זה שזה יהיה אמרתי שם. דרגה בעץ, ואז כל פעם יהיה אפשר למצוא את המינימום מהר. אני פשוט לא בטוח למה מינימום יעזור לנו פה. כי אנחנו, טוב, לא משנה. אוקיי. אם תרצה בסוף שעת הקבלה, אתה יכול לשאול אותי על זה שוב, או להסביר לי את זה יותר לעומק. כן, עוד שאלה? כן, לי יש שאלה לגבי הניסוח של האלגוריתם של ה-loading server. הוא בעצם זהה לרנק, פשוט שאנחנו סוכמים איזשהו שדה שהוא לא רנק, אלא שדה אחר. פשוט רציתי לשאול ברמת הניסוח, האם אפשר לבוא ולהגיד, נחשב את ה-loading server על פי האלגוריתם רנק, כפי שלמדנו, תוך סכימת השדה הכחול.
אני רוצה להגיד כן, אבל רק רוצה להזהיר שצריך להדגיש מה השוני, כי זה לא בדיוק אלגוריתם רנק שראינו, הוא מאוד מאוד דומה. אפשר לנמק שאנחנו נעשה פעולת רנק, אבל הפעם השדות שלנו יהיו שדות אחרים, ולפרט על זה. אחלה, תודה. כאילו, גם פה אנחנו הרי, באלגוריתם רנק אנחנו לא עשינו פלוס כמות הג'ובס, עשינו פלוס אחד, אז זה גם קצת שונה. פשוט לשים, לא חייבים להגדיר את כל האלגוריתם מחדש, אבל כן צריך להסביר ממש היטב את כל הדברים שהשתנו. כן, גם את כל ירדן מקודם, השינויים. אחלה. כן, גם ירדן מקודם הרים את היד, ואז עומר, גם אתה מנסה כל הזמן לשאול, אז ירדן? אותו דבר, מה ששאלו עכשיו. עומר, סבבה. כן, וירדן? אני ירדן, אני דיברתי מקודם. אתה דיברת, סבבה. אחלה. טוב, אז אני מבין שאין עוד שאלות על זה. שאלה קצרה, כן. רק לגבי חזרתיות של ה-ID בהיפ, איך מתמודדים עם זה? אין בעיה, ההיפ פשוט ממיין לפי כמות הג'ובים. אני מניח ב-ID את מתכוונת לג'ובים ולא ל-ID, כי את אומרת שהוא עושה מיון לפי הג'ובס, נכון? נכון, פשוט יש שם חזרתיות. כן, זה לא בעיה. בסדר גמור. אחלה. טוב, אז זאת הייתה השאלה שהופיעה במועד הזה, ועכשיו בואו נראה סעיף ב' שלא הופיע במבחן, אבל היה יכול להופיע במבחן. אז בואו נראה, סעיף ב' במרכאות. אז לאחר שימוש במערכת מסעיף א', החברה גילתה שמבנה הנתונים של מערכת חלוקת העומסים צורכת יותר מדי משאבים של זיכרון וזמן. כדי לחסוך במשאבים, החליטו לאלץ את זהויות השרתים להיות קבועות וממוספרות בתחום 1 עד n, ללא אפשרות להוספת שרתים במהלך הריצה. כלומר, הסרבר ZD שלנו זה רק 1, 2, 3, ככה עד n. אוקיי, כמו כן, נניח שלכל ג'וב שמגיע יש ID שנבחר באופן אקראי, וגם נניח שזמן הריצה של ג'וב הוא קבוע. במערכת החדשה נממש רק את פעולות initm ואת add job ID, כלומר כל ה-server finish job והדברים האלה שעשינו מקודם לא רלוונטיים לסעיף ב', לא קשור. ואין חובה למצוא את השרת הכי פחות עסוק. לא נצטרך להוציא עבודות שסיימו, המטרה של add job היא להחזיר שם של שרת לביצוע הג'וב הבא, כך שהעומס יתחלק באופן מאוזן בין השרתים בתוחלת. הצע מימוש של initm ו-add job ID, כך שאם באמת השדה ID נבחר באופן אקראי, אז המערכת תבצע בתוחלת חלוקה מאוזנת של הג'ובס בין השרתים. על פעולת initm לרוץ בזמן O של M, ועל פעולת add job ID לפעול בסיבוכיות זמן של O של 1 במקרה הגרוע. אז בואו נסתכל על הסעיף הזה שכתבו לנו, ובואו ננסה לחשוב מה הכיוונים שלנו. אמרו לנו, מצד אחד מאוד הדגישו את בתוחלת, זאת אומרת, הפעם העומס לא חייב להיות ממש בהכרח השרת הכי פנוי, בתוחלת הוא צריך להיות שרת פנוי, זה צריך להתחלק באופן מאוזן. וגם המציאה של השרת הזה צריכה לקחת לנו O של 1 זמן במקרה הגרוע, אנחנו לא יכולים לעשות חישובים מורכבים יותר מדי. אז בואו נזכר בתרגול 8 כשלמדנו על טבלאות תרבול, למדנו על הנחת הפיזור האחיד הפשוט, שאומרת שאם יש לנו איזושהי פונקציה תרבול h כלשהי שהיא מפזרת באופן אחיד בין תאי הטבלה, אז השתמשנו בה בשביל להגדיר את פקטור העומס ולוודא שלכל תא בתוחלת לא ייכנסו הרבה מאוד איברים. ואמרנו שדוגמה אחת לפונקציה כזאת שמפזרת באופן אחיד היא פונקציית מודולו. אז מה אנחנו יכולים לעשות בפתרון שלנו? ב-initm אנחנו נתחיל את טבלת הירבול באורך m ונקשר כל תא i בטבלה לשרת i. אז זה בסך הכל עולה O של m. בפעולת add job ID אנחנו נערבל את שדה ה-ID שקיבלנו באמצעות פונקציית מודולו m, כש-m זה כמות השרתים שלנו, כלומר התוצאה תהיה ID של שרת מ-1 ועד m, ונפנה את הג'וב הזה לשרת שנמצא בתא המתאים. הפעלת פונקציית הערבול והכנסת הג'וב לתא המתאים בטבלה ייקחו O של 1 במקרה הגרוע כנדרש, ופונקציית ערבול זו מפזרת באופן אחיד על קלט שמתפלג אחיד, וזה מתקיים בנתון שלנו. עכשיו שנייה לפני שאני גם מראה ויזואליזציה קטנה, אני רק אזרוק שבתכלס היינו יכולים גם לעשות את פעולת init, גם אם השרתים שלנו לא היו ממופים מהתחום 1 עד m, אלא היו אומרים לנו, הנה כך מערך של m
הם תאים שיש בו סרברס איי-דים שונים, אז הייתי פשוט יכול להשתמש במערך הזה למיפוי מהפונקציה תרבול שלי, הייתי מקבל איזשהו אינדקס מ-1 עד M, והייתי פשוט אומר, טוב, אז אני אלך לאינדקס הזה, האינדקס ה-I במערך שהביאו לי, והמספר שיש שם זה פשוט הסרבר שיקבל את הג'ובס, אז זה לא היה נחוץ שאמרו לנו את הדבר הזה, ובאופן שונה, אם אני שנייה אתעלם מהדבר הזה, מהאמירה האחרונה שלי, אם במקום זה היו אומרים לנו שאת אינית אנחנו צריכים להתחיל ב-O של 1, זה גם יהיה אפשרי, כי אנחנו פשוט יודעים להתחיל מערכים, ולכן גם את הטבלה של ה-hash ב-O של 1, ואם באמת השרתים היו ממופים מ-1 עד M, אז היינו יכולים פשוט באמצעות הפונקציה תרבול להרבל את זה לתא. אז אחרי ההערות צדדיות של מה אם היו אומרים לנו דברים שונים, בואו נסתכל על איך זה נראה לפי מה שבאמת בפועל אמרו לנו פה בסעיף ב'. אז אם אמרו לנו לעשות init m עם m שרתים, אז אנחנו פשוט מתחילים טבלת תרבול כזאת באורך m, כשכל תא מייצג שרת בעצם. וזה כל ה-IDs השונים שאנחנו יכולים לקבל. עכשיו נניח והתבקשנו להכניס את ג'וב 22, אז אנחנו הולכים להרבל אותו ולהכניס אותו לתא המתאים בטבלה. אז אנחנו מערבלים אותו, מגיעים לתא הזה, וזה אומר שהסרבר הזה שמיוצג על ידי התא הזה קיבל את ג'וב 22. כל זה עלה לנו או של 1 במקרה הגרוע. עכשיו נגיד יבקשו מאיתנו להכניס ג'וב אחר, אז הוא גם לפי הערבול ייכנס לתא אחר, וייכנס לתא הזה, וזה מה שהסרבר ההוא יקבל. ועכשיו נניח והתבקשנו שוב להכניס עוד איזשהו ג'וב עם ID 93, וייתכן והג'וב הזה ימופה לאותו השרת הזה שכבר יש בו ג'וב. ויש לנו פה עוד מלא שרתים פנויים, אבל הוא דווקא מופה לשרת הזה שהוא לא הכי פנוי. אבל זה בסדר, כי בממוצע זה לא מה שיקרה לנו. בממוצע הג'ובס יתמפו באופן אחיד, יפוזרו באופן אחיד בין השרתים. עכשיו, סתם פרט טריוויה קטן לפני שאני אקבל שאלות על זה, זה שזה פתרון, מה שאתם ראיתם עכשיו פה, זה פתרון אמיתי שמשתמשים בו בחיים האמיתיים ל-load balancing. לפעמים לא עושים load balancing חכם של באמת למצוא את השרת הכי פנוי, אלא מוצאים את מפזרים באמצעות איזושהי פונקציה תרבול שמפזרת באופן אחיד, בין השרתים מבלי להתאים את זה לדווקא השרת הכי פנוי. אז עד כאן סעיף ב'. שאלות על זה לפני שאני ממשיך? כן, עמית. הסיבה שזה או של 1 במקרה הגרוע זה כי הטבלת תרבול היא לא דינמית כאילו? כי לא מגדילים ומקטינים אותה? כן, כי יש לנו כמות סרבר סופית. אמרו לנו יש M שרתים וזהו. כי לרוב שאני חושב על טבלת תרבול אני רואה ממוצע משוערך. ופה כאילו יכול להיות שלא הייתי חושב על זה כי אני רואה רק במקרה הגרוע. אז אני מזכיר לך שאמרו לנו שכמות השרתים היא קבועה, M, ואמרנו כשדיברנו על טבלות תרבול, בהתחלה אנחנו גם ידענו שנתון איזשהו חסם M והגדרנו את גודל הטבלה בהתאם לזה. עכשיו אני אגיד עוד משהו אחד קטן, וזה שפה הנחתי, שוב, סעיף ב' לא באמת הופיע במבחן, אבל היינו יכולים גם לטעון שהם כאילו לא אמרו לנו שאנחנו באמת צריכים לנהל איזה ג'ובס נמצאים באיזה שרת. זה משהו אקסטרה, אני עשיתי על הדרך. אבל תאורטית רק אמרו לנו, תגידו לנו לאיזה שרת להעביר את הג'וב. אז תאורטית לא הייתי חייב גם להחזיק את הטבלת תרבול, הייתי יכול לעשות רק את ההש, ולהחזיר למשתמש את האינדקס שיצא לי. כן, מעיין. עדיין הייתי מצפה, אם זאת השטייבל סטטית, ל-O של 1 בממוצע, על פעולת הכנסה. איך יכול להיות שזה במקרה הגרוע? לא נפל לי הסימון. אוקיי, אז אני אגיד שני דברים. אחד, אוקיי, למה זה O של 1 בממוצע בהכנסה? זה O של 1 בממוצע בהכנסה, כי אנחנו בטבלה רגילה, לא בתרגיל שלנו, אנחנו צריכים לוודא שהג'וב לא נמצא לנו בשרתים, נכון? וכאן אנחנו לא היינו צריכים לעשות את זה, נתנו לנו הרבה הנחות מקלות, אמרו זה בסדר, הוא לא קיים, וגם אם הוא אולי קיים, פה רק אמרו לנו אנחנו לא צריכים לנהל את זה, אנחנו רק צריכים לנתב את זה. אז כאן זה O של 1 במקרה הגרוע, כי תראי מה עשינו פה, הפונקציה תרבול עצמה עלתה לנו O של 1 במקרה הגרוע, הכנסה לרשימה מקושרת עלתה לנו O של 1 במקרה הגרוע. אם היינו צריכים לחפש ברשימה המקושרת הזאת את הג'וב, מה שאנחנו צריכים לעשות בטבלת תרבול רגילה, כי כשאנחנו לא רוצים, כאילו אנחנו עושים סוג של בדיקת תקינות קלט, אנחנו רוצים לראות שאין לנו פעמיים את אותו איבר, שם זה היה לוקח לנו O של
כגודל הפקטור העומס בממוצע לעבור על הרשימה המקושרת לוודא שזה לא נמצא. כאן אנחנו לא צריכים לעשות את זה. הבנתי, תודה. בכיף. עוד שאלות על זה? אחלה. יש לי שאלה לגבי כאילו הגלגולים ותחזוק המידע הנוסף. האם צריך כאילו להסביר את זה בצורה כאילו מפורטת לכל הדברים? מדברת על סעיף א'. כן, אבל כן. בדרך כלל כאשר יש מידע נוסף. התשובה כן. על סעיף א' צריך לפרט על המידע הנוסף את E, אבל אנחנו מתחזקים אותו ממש בצורה זהה למידע הנוסף W שתחזקנו בצי דרגות רגילים. כן. טוב, אני ממשיך לשאלה הבאה. אני מצטער, אנחנו קצת קצרים בזמן ויש לנו עוד שתי שאלות. אז השאלה הבאה היא מאביב 2023, ממועד א', שאלה 3, סעיף א'. נתונים שני יצאי חיפוש בינאריים לא בהכרח מאוזנים. אם אין צמתים, בעלי טופולוגיות שונות, המכילים את המפתחות מ-1 ועד n. האם ניתן להמיר טופולוגיות של עץ אחד לטופולוגיה של עץ השני, נגיד מהטופולוגיה הזאת לטופולוגיה השנייה, תוך שמירה על תכונת החיפוש של המפתחות בעץ ושימוש בגלגולי עץ AVL בלבד? לדוגמה, האם ניתן להעביר את העץ בציור הזה משמאל לטופולוגיה של העץ מימין? ואין חובה להגדיר אלגוריתם כנ"ל, וניתן להיעזר במה שהוכחנו בשיעורים ללא הוכחה, אבל דרוש לנמק. עכשיו, מיד אחרי שהופיעה שאלה, הופיעה גם תזכורת הבאה. זה הופיע על הדף שבמבחן, תזכורת של גלגולי הבסיס. מה זה גלגול ימין, מה זה גלגול שמאל. אוקיי. אז עכשיו בואו נחזור לשאלה שלנו, ובואו נסתכל על הפרטים שאמרו לנו כאן. שאלו אותנו, האם ניתן להמיר טופולוגיה של עץ אחד לטופולוגיה של העץ השני, ואפילו הוסיפו ורמזו לנו, ניתן להיעזר במה שהוכחנו בשיעורים ללא הוכחה. אוקיי, מה ראינו בשיעורים? באמת ראינו משהו מאוד מאוד דומה לזה בתרגול 5, נכון? אז היה לנו את התרגול הזה שדיבר על מחלקות שקילות, שהיחס של שקולים תחת גלגולים מגדיר. ואז היה לנו פה איזשהו דיון פילוסופי על כמות המפתחות השונים, ואמרנו כבר אין עצרת מחלקות שקילות לפי הסידור השונה של המפתחות, ואז אמרנו אנחנו רק צריכים למצוא כמה טופולוגיות שונות קיימות תחת גלגולים, נכון? ואז המסקנה שלנו הייתה זה שכל הטופולוגיות, כל הצורות לבנות עץ הן שקולות תחת גלגולים, ואת זה הראינו באמצעות זה שהראינו שאפשר להמיר כל עץ בינארי לשרוך שמאלי באמצעות גלגולי AVL, והוכחנו את זה פה. וגם הוספנו ואמרנו בעל פה שלכן אפשר גם להמיר כל שרוך שמאלי לכל טופולוגיה אחרת. איך אנחנו ממירים? זה סדר הפעולות ההפוך מזה שהיינו עושים מלהמיר את אותה טופולוגיה לשרוך שמאלי. אוקיי, אז אנחנו ראינו שזה אפשרי. עכשיו, נשים לב שגם הדגישו לנו כאן, אין חובה להגדיר אלגוריתם כנ"ל, כלומר רק שואלים אותנו האם אפשר, וראינו שאפשר להמיר לשרוך שמאלי, ולכן הפתרון הוא בסך הכל, בתרגול 5 ראינו כי ניתן להמיר כל טופולוגיה T של עץ לשרוך שמאלי באמצעות גלגולי עץ AVL בלבד. ובנוסף ניתן להמיר שרוך שמאלי לטופולוגיה T באמצעות סדרת הגלגולים ההופכית לזו שהמירה את טופולוגיה T לשרוך שמאלי. ולכן ניתן להמיר כל טופולוגיה T1 לטופולוגיה T2 על ידי המרה של T1 לשרוך שמאלי, ולאחר מכן לטופולוגיה T2. עכשיו זה לא הייתי כותב במבחן בתור סטודנט שכותב את הפתרון שלו, אבל רק ביני לביניכם, אנחנו גם לא היינו חייבים, בשביל להמיר מ-T1 ול-T2 ולהפך, אנחנו לא היינו חייבים לעבור בשרוך שמאלי, כנראה שיש דרך יותר פשוטה לעשות את זה, אבל בשיעור אנחנו הוכחנו את זה דרך שרוך שמאלי, הוכחנו שאפשר לעבור לשרוך שמאלי ומשרוך שמאלי, ולכן זה מה שכתבנו בפתרון. אז עד כאן סעיף א'. עד כאן בסדר? רגע, יש לי שאלה. מה הכוונה בשמירה על תכונת החיפוש? שסדר המפתחות יישאר כמו שהיה. אם תעשה in order על העץ, אתה תקבל את אותו הדבר. ולמדנו אוקיי, שגלגולי AVL משמרים את תכונת החיפוש. טוב. עכשיו אנחנו עוברים לסעיף ב'. בסעיף זה נרצה להמיר את המבנה של עץ חיפוש לצורה של שרוך.
נתון עץ חיפוש בינארי שהוא לא בהכרח מאוזן, בעל טופולוגיה כלשהי, הגדירו אלגוריתם שממיר את הטופולוגיה שלו לעץ חיפוש בתצורה של שרוך ימני. ושרוך ימני הוא שרוך כזה. זה עץ בינארי שבו כל הבנים הם ימנים. אז בתרגול אז דיברנו על שרוך שמאלי שבו כל הבנים הם היו שמאליים, פה ביקשו שכל הבנים יהיו ימניים, זה לא באמת משנה, סבבה. סיבוכיות הזמן הנדרשת היא O של N במקרה הגרוע, וסיבוכיות מקום היא O של 1. ושימו לב, בסעיף זה אינכם מוגבלים להשתמש בגלגולי AVL בלבד. כלומר, אנחנו לא צריכים לעשות משהו שהוא בהכרח דומה למה שראינו מקודם עם כל ההמרות שעברנו עליהם ברקורס. אז זה משהו אחר לגמרי. טוב. אז עכשיו בואו נסתכל על הסיבוכיות שנתנו לנו ומה שדרשו מאיתנו, ביקשו שנעשה את זה ב-O של N במקרה הגרוע. אז מה המשמעות של זה? המשמעות של זה שזה מאפשר לנו לעבור על כל צומת פעם אחת ולעשות עליו סדר גודל קבוע של פעולות. ב-do something שאנחנו אולי הולכים לעבור על כל צומת, אנחנו הולכים לעשות עליו איזושהי פעולה, והפעולה הזאת תצטרך לעלות איזשהו O של 1. אנחנו גם לא יכולים להקצות צמתים חדשים, כי הסיבוכיות מקום שלנו היא O של 1, אז הכל חייב לעבוד על הצמתים עצמם שאנחנו עוברים עליהם. אז אולי אנחנו נרצה באמת לעשות איזשהו סיור על העץ שלנו, ולכל צומת שהוא לעשות do something, ורק פעם אחת אנחנו עוברים על צומת, עושים do something, ויודעים שהוא בסדר ויכולים להמשיך. אבל יש לנו איזושהי בעיה. מהי? שהסיורים כמו שלמדנו אותם עולים O של H סיבוכיות מקום, נכון? אמרנו שאם אנחנו עושים אותם רקורסיבית, אז הסיבוכיות מקום שלנו היא הסטייק, המחסנית של הקריאות, ואם אנחנו עושים אותם בצורה איטרטיבית, המחסנית שלנו, אם אתם זוכרים, בתרגול 3 ממש היה לנו מחסנית כזאת שמילאנו אותה. אז אנחנו אולי לא יכולים לעשות ציור ב-O של H סיבוכיות מקום, נכון? אז לא נכון. באותו תרגול גם למדנו שאפשר לממש סיורים עם O של 1 סיבוכיות מקום. אם אתם זוכרים, זה התרגיל הזה שבאמצעות המצביעים הסקנו מאיפה הגענו ומה השלב שלנו בעת ביצוע סיור in order. אפשר תאורטית לעשות את זה גם לשאר הסיורים או לכל סיור שאנחנו נרצה להגדיר. ולכן אנחנו אכן הכיוון שלנו יהיה להשתמש בסיור כלשהו עם הכוכבית הקטנה שצריך להגיד שאנחנו נשתמש בסיבוכיות זיכרון של O של 1 כמו שלמדנו שם בתרגול ההוא. באמצעות השני מצביעים אנחנו מסיקים את הסדר שלנו. ובכל צומת current node שאנחנו מגיעים אליו במהלך הסיור שנבחר אנחנו הולכים לעשות do something שהולך לעלות לנו O של 1. עכשיו, מדגישים לנו גם שאנחנו לא מוגבלים להשתמש בגלגולי AVL בלבד. כלומר, מה שראינו מקודם, ההוכחה אינדוקטיבית לא בהכרח חוזרת לנו בשום דבר כאן. היא לא קשורה לזה כי היא השתמשה בגלגולי AVL. מה שזה עוד רומז לנו זה שאולי גלגולי AVL לא יאפשרו לנו לעשות את הדבר הזה, אז אנחנו צריכים לחשוב קצת מחוץ לקופסה לחשוב על דברים אחרים. אז יש לנו בעצם שני אתגרים, שתי שאלות שאנחנו רוצים לענות עליהן. הראשונה, איזה סיור נעשה? והשנייה היא מה ה-do something שאנחנו הולכים לעשות בכל צומת שאנחנו מגיעים אליו. אז בואו ננסה לחשוב על זה. קודם כל בואו נבחר את הסיור. אז אם אנחנו נסתכל על השני עצים האלה, העץ לפני ההמרה לשרוך ימני ואחרי ההמרה לשרוך ימני, אנחנו יכולים לשים לב להבחנה הבאה. שורש העץ החדש כשרוך ימני יהיה הצומת הראשון בסיור in order בעץ הישן, גם בעץ החדש. בנו הימני יהיה הצומת הבא בסיור in order, וכך הלאה, בן הבא יהיה הצומת הבא בסיור in order. אז המסקנה של כל זה, כדאי לנו כנראה להשתמש בסיור in order, כי לפי in order אנחנו נגיע לצמתים לפי הסדר שלהם. וכל מה שנצטרך לעשות עכשיו זה לדאוג שלכל צומת שנגיע אליו, הוא יהפוך להיות האבא, ככה שהצומת הבא בסידור in order יהיה הבן הימני שלו. וכמובן באחד אנחנו רק נצטרך לדאוג שהוא יהיה השורש, לא יהיה לו אבא. אז עכשיו אנחנו רק צריכים לחשוב על פעולת do something ואיך אנחנו צריכים להגדיר אותה. אז בואו נסתכל על do something. ב-do something אנחנו עוברים על איזשהו צומת, בדרך כלל זה לא יהיה הצומת הראשון, לא צומת אחד שהולך להיות השורש. אז בכל צומת שנגיע אליו, מלבד השורש, אנחנו נגדיר את הצומת הנוכחי
להיות כבן הימני של הצומת הקודם שביקרנו בו. אז נניח הגענו עכשיו בין אורדר לצומת 3, אנחנו נגדיר אותו להיות הבן הימני של הצומת הקודם שביקרנו אותו. ומי הוא היה? 1 הוא הצומת הקודם בסידור אין אורדר. אז אכן 3 יהיה הבן הימני של צומת 1. ובנוסף נגדיר את בנו השמאלי של הצומת שאנחנו עוברים עליו, אם קיים, להיות נל. למה? כי כבר ביקרנו בו ועכשיו הוא האבא שלנו. אז 1 מקודם היה הבן השמאלי ועכשיו הוא האבא, ככה ש3 הוא הבן הימני שלנו. אז השני דברים שכתבנו פה בעצם אומרים, קח את 3, תהפוך אותו להיות הבן הימני של 1, ותנתק את המצביע השמאלי שלו ל1, כי זה כבר לא נכון. 1 הוא לא הבן של 3, לא יהיו לנו כאן מעגלים. ולמי שאוהב קוד, אז הנה באיזשהו פסודו קוד שמתאר את זה, אנחנו שומרים איזשהו משתנה גלובלי שכזה של previous, של הצומת הקודם שעברנו עליו בסיור. אז נגיד כשאנחנו מגיעים לצומת 3, אז הפרב שלנו זה 1, ועכשיו כשאנחנו עושים את do something על הצומת שלנו, אז צומת 3, אז קודם כל אם הפרב הוא לא נל, למה שהוא יהיה נל? עוד שנייה אני אדבר על זה. אז אם הוא לא נל, כרגע הוא לא נל, אז נגדיר את הבן הימני של הפרב שלנו. הפרב שלנו 1, הבן הימני שלו יהיה 3, והבן השמאלי של הצומת שאנחנו מסתכלים עליו יהיה נל. זאת אומרת 1 הוא האבא של 3 ו3 הוא לא האבא של 1. ועכשיו נגדיר את הפרב שלנו להיות הנוד הזה, בשביל שאחר כך כשנגיע ל4 נוכל להגדיר את 4 להיות הבן הימני של 3, במקרה הזה הוא כבר גם מוגדר. עכשיו מתי פרב יהיה נל? רק כשאנחנו נהיה בשורש, בצומת הראשון, ובמקרה כזה זה אומר שאנחנו ברות שלנו. אז אנחנו נגדיר את הפרב שלנו להיות הנוד, ועוד שורה שאולי היינו יכולים להוסיף פה זה שבמקרה כזה גם אנחנו נגדיר את הרות החדש, הניו רות שלנו, להיות הצומת הזה שהגענו אליו 1, בשביל שבסוף יהיה לנו את הניו רות ביד. אז עד כאן סעיף ב'. יש שאלות? עידו, אני פשוט פתרתי את השאלה הזאת ואני כן כאילו הצלחתי למצוא סוג של פתרון עם גלגולי AVL. השאלה שלי אם כן עובד פה פתרון שמשתמש ב-AVL או שזה בכלל לא נכון. יש מצב, יש מצב. אחרי שאני אעבור על החלק הבא, אז אתה יכול לחשוב אם זה היה עובד לך, אם זה דומה. יכול להיות שהניתוח סיבוכיות יהיה דומה לזה. יש הרבה פתרונות בשאלות של מבנה נתונים, אז יכול להיות שפתרת את זה גם עם גלגולי AVL. בכל אופן, הכיתוב שהם נתנו לנו בשאלה ממחיש שמי שכתב את השאלה הוא כנראה לא חשב שאפשר לפתור את זה עם גלגולי AVL, או לפחות לא חשב שאפשר לפתור את זה בקלות. לפעמים גם מנסים להכווין סטודנטים לפתרון שהוא יותר פשוט. כן, מי עוד הרים את היד? עמית? בתרגול אנחנו הראינו איך להעביר לשרוך שמאלי, נכון? עכשיו אמורים להעביר לשרוך ימני. כאילו ממה נובע ההבדל הכל כך רציני בין מה שאנחנו עושים עכשיו לבין מה שעשינו בתרגול? ההבדל לא נובע מזה. ההבדל הוא, הדגשתי את זה מקודם, בתרגול אנחנו היינו מוגבלים רק לגלגולי AVL. כאן אנחנו לא, כאן אנחנו יכולים לעשות הכל. ועוד דבר זה שבתרגול אנחנו הראינו רק שקיימת דרך, לא ניתחנו את הסיבוכיות של זה. אבל פה אנחנו נדרשים גם לסיבוכיות מסוימת. זאת אומרת שיכול להיות שאם, אני לא ניתחתי בדיוק כמה זה היה עולה כמו שעשינו בתרגול, אבל אולי עוד שנייה נבין ביחד, אבל אם היינו מנתחים את זה, את הצורה שבה עשינו בתרגול, יכול להיות שזה לא היה עולה לנו אור של N, אלא הרבה יותר לדוגמה. אוקיי. כן, אדם? כן, שאלו כאילו בשאלה, היה דרישה לסיבוכיות מקום נוסף של O של 1. וכאילו כל העניין הזה של להעביר את האבא שלי, להיות הבן הימני שלי וזה, זה כאילו, בהנחה שאני לא יכול להעתיק את העץ, שיהיה לי עוד עותק שלו בשביל המשחקים שלי, אני כאילו, אני הורס את הציור תוך כדי שאני משנה דברים. לא. אתה תמיד, על הצמתים שכבר עברת, הם הולכים להיות האבא שלך, ואתה מגיע לצומת הבא, אתה צריך לשנות את ההגדרה אולי של המשחקים מצביעים. זאת אומרת, זה לא יעבוד בדיוק כמו ה-in order שראינו בתרגול 3, אבל באופן דומה אתה יכול להסיק מאיזה צומת עכשיו הגעת ולאיזה צומת אתה הולך. אוקיי, טוב. כן, עומר?
אם הייתי עושה, נגיד לא in order, אלא post order דווקא, וכן מנסה להקצות צמתים חדשים כשאני מדלג אחד, נגיד. אז א', האם זה היה, כאילו, אתה מבין לאן אני חותר? לא, זה בטוח לא היה עומד רגע, פוסט אורדר. כאילו, אני אומר, אם אתה מקצה צמתים חדשים, אז אולי יעלה לך אבל, בסיבוכיות מקום. לא? אבל כאילו, השאלה אם יש פתרון שאני, נגיד, מקצה אחד כל פעם ואני מוחק אותם כל הזמן. זה כאילו מה שניסיתי אז לחשוב, אני לא בטוח אם זה עובד או לא. כאילו, אני אומר, תתחיל מהבן שמאלי, ואז בפוסט אורדר הבא הוא יהיה שניים אחריו ברשימה, אז תקצה אחד, יש לי אחד אקסטרה, זה כאילו עוד של אחד, ואז כשאתה הולך חזרה לשורש, אז תשים אותו ביניהם, ואז תמחק את שלושתם, כאילו. ואז אתה מקסימום עם קצת אני ספק. צריך לחשוב על זה. יכול להיות שההקצאה הצמתים היא לא תהיה עוז של אחד, אבל אני צריך לחשוב על זה. אני לא בטוח. כן. טוב. גם תכונת החיפוש כנראה תישמר. כן, כאן, כן, נכון. כאן לא ביקשו מאיתנו את זה, רק ביקשו מאיתנו להמיר את זה לסוף. אוקיי, לא, רגע, למרות שתכונת החיפוש פה כן תישמר, בגלל שאנחנו עוברים על הצמתים לפי סידור in order, אז דווקא היא כן תישמר פה. אוקיי. טוב, אז בעיקרון בשאלה 3 היו שני סעיפים א' וב', לא היה סעיף ג', אבל הנה סעיף ג' שאולי היה יכול להיות לנו, זה מוטיב חוזר בשעת קבלה שלהם. אז הנה סעיף ג' שלא הופיע במועד הזה, אני מדגיש, אבל היה אולי יכול להיות לנו. בהינתן עץ חיפוש בינארי לא בהכרח מאוזן, בעל טופולוגיה כלשהי, הגדירו אלגוריתם שממיר לו את הטופולוגיה לזו של שרוך ימני, באמצעות גלגולי AVL בלבד. על האלגוריתם לרוץ בסיבוכיות זמן של O של n בריבוע, ובסיבוכיות מקום של O של 1. ואומרים פה שאין קשר בין הסעיפים, אפשר לפתור את הסעיף הזה גם אם לא פתרנו את הסעיף הקודם. ורמז, אומרים לנו כאן לנסות להתמקד בלבנות את האלגוריתם באמצעות גלגולי הבסיס בלבד. אז מה השוני בין סעיף ג' הזה שאנחנו רואים לבין סעיף ב'? שוני העיקרי והראשון זה שאומרים לנו עכשיו, מחזירים את ההגבלה שאנחנו חייבים להשתמש בגלגולי AVL, אנחנו לא יכולים להשתמש בשום דבר אחר, כמו בטריקים שעשינו בסעיף ב'. אוקיי, עכשיו מבחינת הסיבוכיות זמן, עכשיו נותנים לנו O של n בריבוע, ולא O של n כמו מקודם, והמסקנה היא שעבור כל צומת אנחנו עכשיו יכולים לעשות פעולות בשווי של O של n בסיבוכיות זמן. מותר לנו לעשות פתאום הרבה דברים על כל צומת. אוקיי, אז מה הכיוון שלנו? אולי אנחנו יכולים לעבור על כל הצמתים בעץ, ולכל צומת שאנחנו עוברים עליו, איכשהו נעביר באמצעות גלגולים את כל הצמתים האחרים בעץ להיות במקום תקין ביחס אליו. אוקיי, ונותנים לנו פה גם איזשהו רמז שאומר תשתמשו בגלגולי הבסיס בלבד, שזה להזכירכם גלגול ימין וגלגול לשמאל, LL ו-RR, ופשוט אומרים לנו אל תסתבכו עם RL ו-LR, זה לא כזה משנה. אנחנו זוכרים שה-RL ו-LR גם מוגדרים באמצעות גלגולי הבסיס, אז זה אולי רק נועד לחסוך לנו קצת תסבוכות. אחלה. אז בואו נחשוב איך אנחנו יכולים לעשות את זה. הבחנה הראשונה שאנחנו נעשה, לצומת הקטן ביותר בעץ שאנחנו מסתכלים עליו, אין בנים שמאליים. למה אין לו בנים שמאליים? כי אם היה לו בנים שמאליים, אז הבנים השמאליים היו האיברים היותר קטנים שיש לנו בעץ, ולא הצומת שאנחנו מסתכלים עליו. אז בהכרח, לצומת הקטן ביותר בעץ, אין בנים שמאליים. סבבה? גלגולים לימין לפי אביו, אם קיים, יהפכו את אביו לבנו הימני, ולא ישנו את העובדה הזאת, בגלל שגלגולים משמרי סדר. אז בואו נבין מה הכוונה פה. אז מה זה אומר גלגול לימין? A זה הצומת המינימלי שלנו בעץ, ואין לו בנים שמאליים לפי מה שדיברנו עליו לפני רגע, ונניח ויש לו אבא B, ואנחנו עושים גלגול לימין לפי אבא B. עד כאן זה בדיוק, תסתכלו בשקף הקודם של הגלגולי בסיס, זה בדיוק מה שקרה כאן, מה שקרה שם, רק של-A אין בנים שמאליים בגלל מה שדיברנו עליו. אוקיי, עכשיו, בגלל שמקודם ל-A לא היו בנים שמאליים והוא הצומת הכי קטן, לא יכול להיות שאחר כך יהיו ל-A בנים שמאליים, גם מהגדרת הגלגול, וגם אם שכחנו לגמרי איך עובד הגלגול, עדיין A הוא הצומת הכי קטן בעץ, ולכן לא יכול להיות שיהיו לו בנים שמאליים. אוקיי,
אז עד כאן הבחנה ראשונה. עכשיו, נניח ואנחנו רוצים למצוא את הצומת A הזה ותמיד לעשות לו אולי גלגולים לפי הצומת B. אז איך אנחנו יכולים לעשות את זה? אנחנו יכולים למצוא את הצומת המינימלי בעץ A ב-O של M. נכון? אז אנחנו יכולים לעשות את זה בשתי דרכים. דרך אחת, אנחנו יכולים ללכת ברצף פניות שמאלה מהשורש שלנו עד שנמצא אותו. עד שאנחנו לא יכולים יותר ללכת שמאלה. והדרך השנייה, אנחנו יכולים לעשות in order ולעשות break בצומת הראשון שאנחנו מגיעים אליו, גם אופציה. עכשיו, אחרי שהגענו לצומת A, כל עוד A הוא לא השורש, אנחנו נבצע על אבא שלו B גלגול ימין. זאת אומרת, כל פעם אנחנו עוברים מהמצב הזה למצב הזה. ומה קורה בכל גלגול כזה לימין? העומק של A בעץ קטן באחד, עד שלבסוף העומק שלו הופך להיות 0, כי הוא הופך להיות השורש. אוקיי, אז זה ההבחנה הראשונה של משהו שאנחנו יכולים לעשות על הצומת הכי קטן בעץ, וככה אנחנו יכולים להעלות אותו להיות השורש, ששם אנחנו יודעים שהיינו רוצים שהוא יהיה. הבחנה שנייה, לאחר שאנחנו נסיים את התהליך הזה עם הצומת הכי קטן, לצומת השני הכי קטן, בהכרח גם אין בן שמאלי. אוקיי, למה זה נכון? בגלל הצומת הכי קטן בעץ נמצא בשורש, אז הוא לא יכול להיות הבן השמאלי של הצומת השני הכי קטן, ולכן בהכרח לצומת השני הכי קטן גם אין בנים שמאליים. אוקיי, ולכן אפשר עכשיו עבור הצומת השני הכי קטן בעץ לעשות סדרה של גלגולים באופן דומה, וגם אותו אנחנו יכולים למצוא ב-O של N, נכון? אז שוב, שתי דרכים, אנחנו יכולים לעשות מהשורש החדש, שהוא הצומת הכי קטן שלנו, אנחנו ניקח ימינה פעם אחת, ואז שמאלה עד שנגיע לצומת שלנו. דרך שנייה, נעשה in order ונספור כמה צמתים עברנו עליהם עד עכשיו. כשנגיע לצומת השני, ברייק, אנחנו בצומת שרצינו. ועכשיו אנחנו עבור הצומת הזה, מתקיימות כל ההנחות, הוא נראה בדיוק ככה, ואנחנו יכולים לעשות עליו את ההליך הזה, עד שהאבא של הצומת השני הכי קטן, יהיה הצומת הכי קטן ממש, השורש של העץ. וככה באופן כללי, אחרי שסיימנו סדרה כזאת של גלגולים עבור צומת בעל אינדקס i כלשהו, מובטח שלצומת בעל אינדקס i פלוס 1 אין בן שמאלי. ולכן האלגוריתם שאנחנו יכולים להגדיר פה בשביל לפתור את השאלה הזאת, הוא האלגוריתם הבא. עבור כל אינדקס i מ-1 ועד n, אז קודם כל נמצא את צומת a הכי קטן כרגע בעל אינדקס i, בעץ, בסיבוכיותו של n, אז שוב, נתנו שתי דרכים, או in order וברייק בצומת בעל אינדקס i, או ללכת ימינה על i-1 צמתים, ואז שמאלה עד הסוף. לא משנה מה נעשה, זה יעלה לנו O של n במקרה הגרוע. ועכשיו, בשלב השני של האלגוריתם, כל עוד לצומת A יש אבא B, שהוא לא צומת בעל אינדקס i-1, או שהאבא שלו הוא לא נל, במידה ואנחנו מסתכלים על הצומת הכי קטן בעץ, בעל i שווה ל-1, בצע גלגול לימין של לפי האבא לפי b, והסיבוכיות של כל השלב הזה, אז כל גלגול אחד כזה עלה לנו O של 1. ולכל היותר אנחנו נעשה סדר גודל של O של n כאלו. נניח אולי התחלנו מסרוך ואנחנו מעלים את הצומת הכי קטן להכי למעלה. אז בסך הכל זה יעלה לנו O של n. ולכן בסך הכל, על כל צומת בעל אינדקס i, ביצענו פעולות בסדר גודל של O של n. בסך הכל ביצענו את זה על n צמתים, ולכן הסיבוכיות בסך הכל תעלה לנו O של n בריבוע. אז זה עד כאן, יש שאלות על זה? אולי הסברתי את זה מאוד ברור, אבל... כן. טוב, כן. הסיבה שסעיף 1 הוא ב-O של N זה כי הפרנו בעצם את השמורה של ה-AVL? הייתי מצפה אולי ללוג? אני צריך לחשוב על זה, אני לא בטוח, כאילו... העץ זה הוא לא לא עץ מאוזן, AVL. יכול להיות לו עומק מאוד בינארי. גדול. כן, היא לא אמרה שזה יוצא AVL אם הבנתי נכון, היא כאילו התכוונה לשמורת החיפוש, אני חושב, אם אני הבנתי את השאלה נכון. גם בפועל לא שברנו שם את שמורת החיפוש כי עברנו על זה לפי אין אורדר, אבל צריך לחשוב על זה למה... אולי אגב גם פה, אולי גם היינו יכולים לעשות את זה בסיבוכיות זמן יותר טובה, אבל אני לא יודע. בסדר גמור, תודה. טוב, בכיף, אחלה. אז בואו נעבור לשאלה האחרונה שלנו, היא מאביב 2016 מועד ב', שאלה 5.
הגדרה, מחוזת R תיקרא פולינדרום אם לכל אינדקס מ-1 עד אורך המחוזת מתקיים הדבר הבא, שאומר במילים פשוטות שאפשר לקרוא את המילה גם מימין לשמאל וגם משמאל לימין. אנחנו יכולים להפוך את המחוזת ולהישאר עם אותה מחוזת. אז נותנים לנו פה איזושהי מחוזת שהיא פולינדרום. אתם יכולים, שנייה לפני שאנחנו מסתכלים על מחוזת כל כך ארוכה, אז הנה פולינדרום בעברית יותר פשוט, אבא או אמא, אתם יכולים א', מ' א' או א' ב' א', אנחנו יכולים לקרוא את זה מההתחלה לסוף, והנה דוגמה מאנגלית, אנחנו רואים באות הראשונה היא A והאחרונה היא A, השנייה היא I, השנייה מהסוף היא I, השלישית מההתחלה היא B, השלישית מהסוף היא B, וכך הלאה. אז המחוזת הזאת היא גם פולינדרום. ופרט טריוויה חביב, פירוש המילה הזאת באופן אירוני הוא הפחד ממילים שהן פולינדרום. אז אני מתנצל בפני כל מי שסובל מהסינדרום הזה לגבי השאלה שאנחנו הולכים לפתור עכשיו. טוב, אז עכשיו מבקשים מאיתנו לממש את הפעולה הבאה, מקס פולינדרום ספיקס S, שהפעולה הזאת צריכה לעשות בהינתן מחוזת S שהיא לא בהכרח פולינדרום, הפעולה מחזירה את הסיומת הארוכה ביותר של S שהיא בעצמה פולינדרום, והסיבוכיות זמן ומקום הדרושים לנו של זה O של S. אז בואו נראה דוגמה ואנחנו נחזור למחוזת האהובה עלינו ביותר בעולם, בננה, שלא מפסיקה להפתיע בכמות הדוגמאות שהיא יכולה לספק לנו. אז הסיומות הלא ריקות של בננה שהן גם פולינדרום הן A, אנה ואננה, והסיומת הארוכה ביותר מביניהם היא אננה, זאת אומרת שזה מה שהיינו אמורים להחזיר עבור המקס פולינדרום ספיקס עבור המחוזת בננה. אז בואו ננסה לחשוב על פתרון. אומרים לנו פה סיומות, ספיקס, או של סיבוכיות זמן ומקום. סבבה, אנחנו צריכים לעשות עץ סיומות, כנראה שזה הכיוון. אבל מה אנחנו הולכים לעשות עם עץ הסיומות הזה? זה מה שאנחנו נחשוב עליו עכשיו. אז בואו נעשה איזושהי הבחנה. כל סיומת שהיא לא ריקה, של מחוזת כלשהי, שהיא פולינדרום, תתחיל בהכרח באות האחרונה של המחוזת S, זה מההגדרה של פולינדרום. אז בואו נראה איזושהי דוגמה. כל הסיומות של פולינדרום בבננה, שהן A, אנה ואננה, מתחילות באות האחרונה שלה, שהיא A. אוקיי, עכשיו אפשר להמשיך להסיק מזה הלאה, שכל סיומת של המחוזת S, שהיא פולינדרום מאורך 2 לפחות, תתחיל בהכרח משתי האותיות האחרונות של המחוזת S, בסדר מהסוף להתחלה. אז לדוגמה, הסיומות אנה ואננה, שתיהן מתחילות באותיות A ו-N, שהן שתי האותיות האחרונות מהסוף להתחלה בבננה A ואז N. וכך הלאה, אנחנו יכולים להגיד את זה לכל I. אז כל סיומת של המחוזת S, שהיא פולינדרום מאורך I, תתחיל בהכרח מ-I האותיות האחרונות של המחוזת, בסדר מהסוף להתחלה. אז יש לנו כבר איזשהו בסיס שאולי אנחנו יכולים להתחיל לבנות ממנו את האלגוריתם שלנו. אז דבר ראשון, קיבלנו איזושהי מחוזת, נבנה ממנה עץ סיומות דחוס. סבבה, זה באמצעות אלגוריתם קופסה שחורה. ועכשיו אנחנו נרצה אולי לעבור על המחוזת עצמה מהסוף להתחלה, ולעבור ממש על האותיות שלה. ובמקביל אנחנו נרצה לסייר בעץ הסיומות הדחוס הזה, לפי הסדר ההפוך הזה, מהסוף אחורנית. אוקיי, האלגוריתם הזה לא מלא, ואנחנו תוך כדי זה שאנחנו נעשה את הסיור, נבין מה אנחנו עוד צריכים להוסיף לאלגוריתם כאן. אבל אנחנו כבר יודעים מה התנאי סוף שלנו, התנאי סיום שלנו. אנחנו נצטרך לעצור אם אנחנו נגיע לעלה, כלומר שסיימנו את הסיור והגענו לאיזושהי סיומת, או אם לא תהיה לנו קשת תואמת לאות הבאה, כלומר נתקענו, או אם סיימנו לעבור על המחוזת כולה. אם עברנו על המחוזת כולה, זה סימן שכל המחוזת עצמה היא פולינדרום, ועברנו על כל הסיומת שמתאימה לכל המחוזת. במקרה הזה של בננה, זה לא יהיה המקרה, זה אנחנו כבר יודעים, כי בננה עצמה היא לא פולינדרום. אם היינו מסתכלים על אננה, אז זה כן היה קורה. טוב, אז אנחנו נתחיל לסייר על העץ לפי הסדר ההפוך, ואנחנו מתחילים מהשורש, וזה לא סיור בעץ, זה אנחנו ממש עושים find למחוזת שאנחנו רואים פה, אבל מהסוף להתחלה. אז אנחנו עוברים על האות A הזאת, ואנחנו ממשיכים כאן בסיור בעץ. עכשיו, בכל פעם שנגיע לאיזשהו צומת ממנו קשת עם דולר בודד,
או לעלה שאנחנו הגענו אליו דרך קשת עם דולר, אנחנו נסמן את המיקום שהגענו אליו עד עכשיו כסיומת הארוכה ביותר שהיא פולינדרום עד עכשיו, לפי החיפוש שלנו. זאת אומרת, A עד עכשיו היא הסיומת הכי ארוכה שהיא גם פולינדרום שמצאנו. למה אנחנו עושים את זה רק כשיש לנו יציאות לדולר? בגלל שאם לא ראינו דולר, סימן שמה שעברנו עד עכשיו זה לא סיומת, אלא סתם פיצול בין סיומות שונות, ואותנו מעניינות רק סיומות. אז אנחנו נסמן את זה עם החץ הירוק הזה, ועכשיו אנחנו נמשיך לסיים. וכל פעם שאנחנו נגיע לפיצול כזה עם דולר, אנחנו נסמן, נזיז את החץ, לסמן שזאת הסיומת הכי ארוכה עד עכשיו שהיא גם פולינדרום, עד שנגיע לסוף. ועכשיו הגענו לכאן, הגענו לעלה. האמת שבמקרה הזה סימנתי לא נכון כביכול את 2, אבל בתכלס הגענו לעלה, זה המקרה שלנו, ולכן סיימנו, ואנחנו מחזירים את הסיומת הזאת כפולינדרום הכי ארוך שראינו עד עכשיו. שאלות על זה? אחלה. טוב, אז אם יש לעוד מישהו שאלות אז מוזמן להישאר. למי שלא, שיהיה המון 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 בהצלחה במועד א', אני מקווה באמת לראות אתכם רק שם, שתצליחו ושנתראה רק בשמחות במסדרונות טאו מעתה והלאה. אז בהצלחה. תודה רבה. אתה יכול תודה להוריד רבה, את עידו. הפתרון? עידו, אתה יכול להסביר את הבדיקה של ממש את הפולינדרום? כאילו איך אתה יודע שזה... איך אני מבין שזה פולינדרום? כן, בדיוק. פולינדרום ממש לפי הגדרה זה משהו שאני יכול לקרוא אותו או מהסוף או מההתחלה, נכון? לא, ברור, אבל כאילו כשאתה עובר על העץ... אני מבין, יכול אני רק להיות איזה... שנייה כשלב ראשוני, זה כביכול ברור אבל זה לא טריוויאלי. הבנו שאנחנו יכולים לקרוא את נגיד החזרנו את העננה, אז יכלנו להתחיל לקרוא את העננה גם משמאל וגם מימין, נכון? נכון. אחלה. עכשיו אם תשימי לב, קראנו אותה מימין באמצעות החצים האדומים האלו, וקראנו אותה גם משמאל. איך? עם הסיור הזה. הסיור הזה עבר על A, NA, NA. זאת אומרת, ממש קראנו אותה משמאל לימין גם. פשוט באמצעות הסיור. אוקיי, כאילו, הבנתי, פשוט היית צריך לעשות את ההתאמה הזו, וכן לעבור מסוף המחרוזת, אבל היציאה שלך מייצג לך בעצם את הכיוון השני, אז זה כאילו בדיוק מסתדר להגדרה של פולינדרום. נכון. סגור, תודה רבה. בכיף.